מספר לנו בשמואל ב' ו' י' שמתי שדוד המלך הביא את ארון ברית השם לעיר דוד, דוד המלך היה שר ורוקד והיה מפזז ושמח שמחה גדולה. אשתו מיכל בת שאול הסתכלה מהחלון וראתה את המלך דוד מפזז ומחרחר לפני השם, ותבוז לו בליבה. מיכל בת שאול בזה לדוד המלך בליבה על ההתנהגות שהוא מתנהג. ואז דוד המלך, מיכל אמרה לו את זה, דוד המלך ענה לה תשובות קשות, וחזן אומרים לנו שדוד, שמיכל נענשה שלא היה לה ילדים עד יום מותה, או שבכלל לא היה לה ילדים. אז צריך לקשות קושייה על מיכל בת שאול, שהגמרא במסכת עירובין דף צדיק וב אומרת שמיכל בת שאול הייתה צדקת, שהייתה אפילו מניחת תפילין והייתה קדושה וצדיקה גדולה. מה היא בזה לדוד שדוד רוקד ושר לארון ברית השם, שדוד רוקד ושר לתורה הקדושה? היא הייתה צריכה לשמוח במה שדוד עושה. למה היא בזה בליבה ונענשת שלא יהיה לה ילד עד יום מותה? אז אפשר לפרש ולומר יסוד גדול, שדוד ומיכל זה לא היה ריב או ויכוח של בן בעל ואישה או דבר של אנשים ריקים, אלא דוד היה קודש קודשים ומיכל בת שאול הייתה גם צדקת גדולה ביותר, והמחלוקת ביניהם הייתה מחלוקת בעבודת השם, איך לעבוד את השם. יש שתי דרכים איך לעבוד את השם. יש סוג אחד של עבודת השם, וצנה לכת עם השם אלוקיך. חזל אומרים שאדם צריך להתנהג בצניעות גדולה שלא ידעו שהוא מקיים את המצוות, או שאדם צריך להתנהג בצורה גדולה שכולם יראו שהוא עושה את התורה ואת המצוות. מיכל בת שאול החזיקה שדוד המלך צריך לעשות את המצוות בהצנה לכת עם השם אלוקיך, בצניעות, לא ברעש גדול. אבל דוד המלך סבר שצריך עניינים של התורה הקדושה בלי צניעות, אלא לרקוד ולשיר ולשמוח שמחה גדולה שאין כדוגמתה. ועל זה היה המחלוקת שלהם, האם עבודת השם ברעש גדול כמו שדוד המלך סבר, או מיכל בת שאול כמו שאבא שלה שאול המלך סבר, שלעשות את זה בעצנה לכת עם השם אלוקיך. ולכן היא נענשה שלא ראתה בן, כי מה זה בן? בן זה המשך של הדרך. היא לא ראתה המשך של הדרך שלה לעשות את עבודת השם בצניעות ובפשטות. אלא מה? אדם צריך לעבוד את השם במסירות נפש, לרקוד לתורה, לשיר לתורה, לשמוח לתורה, להגדיל את התורה, להרחיב את התורה. וקל וחומר בימים האלה ובזמן הזה שהיצר הרע נלחם נגד התורה הקדושה, והיצר הרע מנסה להחריב את התורה הקדושה, וכל דבר של התורה הקדושה היצר הרע מנסה לקרר ולהכניס שטן, שאדם צריך לעשות את זה בשירה ובזמרה, ולא בעצנה לכת עם השם אלוקיך, אלא בריש גלי. אדם צריך לעמוד, וגם אם זה יעלה לו ביוקר, וגם אם זה יעלה לו בצער גדול, אדם צריך למסור נפש, להגדיל את התורה ולהרחיב את התורה. כמו שמסופר על רב מאיר שפירא שהקים את ישיבת חכמי לובלין, מתי שהוא רצה לבנות את הישיבה, שזה היה אחד הבניינים המפוארים ביותר בעולם שבנו לישיבה, הוא הלך לרבנים שלו לפני כ-100 שנה ואמר להם, אני רוצה לבנות בניין ישיבה שכל העולם מתפעל מהיופי של הבניין. אמרו לו כל רבותיו, תדע זה עין הרע, ואת יכול להיות שתיפגע ותמות. הוא אמר להם, אחרי שאני אבנה מקום לקדוש ברוך הוא של קידוש השם גדול, לא אכפת לי למות. אחרי שהוא גמר לבנות את הישיבה, שעד היום הבניין הוא לתפארת בלובלין, ישיבת חכמי לובלין, הוא נפטר בגיל צעיר מאוד, אבל הוא אמר, אני שמח שהרמתי את קרנה של התורה הקדושה. אדם צריך לדעת בשביל התורה הקדושה, גם אם זה יעלה לו בחיים שלו, אבל הוא יכול לגדל ולחזק את התורה, הוא חייב לעמוד ולגדל את התורה בכל הכוח. וזה היה סברתו של דוד המלך, לרקוד ולשיר, וגם אם זה מבזה אותך מה שאתה עושה, בשביל התורה הקדושה אין כזה דבר לבזות או לא לבזות, אלא צריך בכל הכוח לשמוח ולמסור נפש ולשמח ולגדיל את התורה הקדושה. ולו לשם איתי הוא נורמה שמו יחדיו. מתי שאדם עושה הרבה דברים לתורה, השטן נלחם בו בכל הכוח, ואדם אסור לו להיכנע, גם אם זה יעלה לו ביוקר. אדם צריך למסור נפש על התורה הקדושה, להרחיב ולהגדיל את התורה הקדושה. קל וחומר בימים האלה ובזמן הזה שהשטן מחריב את התורה ונלחם בתורה, ומתוכה יחיצו מחריבייך. אדם צריך להילחם בכל הכוח על התורה הקדושה.